בד, אנחנו 3,300 תושבים, יש לנו, התושבים זה כולם נוצרים, ושני תושבים, שני כפרים כאלה זה מאיליה וחסותה, אנחנו סוציו-אקונומי 7, זה הכפר היחידי עם, בכל המגזר של 7, יש עוד שני כפרים 6, כמו כולם, אתם יודעים שזה גורם נזק למועצה, ולהפך זה טוב לתושבים. עכשיו, אנחנו מבחינה תיירותית, אנחנו פוטנציאל מאוד גדול לכפר תיירותי, קודם כל אנחנו יושבים על ציר 89, שהוא נותן מענה לכל אלה שיוצאים מעכו נהריה, מגיעים לצפון, אז תמיד יכולים להיכנס למאיה. במאיה יש הרבה מה לתת מבחינה תיירותית, קודם כל יש לנו פה אתר תיירותי שהוא נוצר משנת, נקרא מצר המלך משנת 1200 בנוי, יש לנו מסביב כל המחל אכזיב שהוא יכול להיות חלק גם מיום תדרוך ויום יפה לאנשים שרוצים לראות גם מסורת וגם להיכנס לאיזה טיור רגלי, שעתיים, שלוש, מונטפורט, אכזיב, ויש את המצב של מונטפורט ששיפצו אותו לפני 3-4 שנים שניתן לעשות גם דרכו סיור. ויש לנו כל האטרקציות מסביב, כאילו יש לנו אנשים פה שמייצרים יין, שניתן להיכנס לראות, מראים איך עשו כמה כאלה 20 שנה, יש לנו פה משהו, מה שנקרא אז למסיק זיתים, משנת לא יודע איזה שנה, זה יכול להיות. בית בד, לפני 100 שנה שעדיין עובד, אנשים מבוצות נכנסים לזה, יש לנו מישהו פתח פה איזה בית שהיה לו מתחת לנסיעה, גם יכול להיות אתר. וגם יש לנו את כל האטרקציות התיירותיות מבחינה מודרנית. יש לנו כמה מסעדות מאוד טובות, אנשים מגיעים אפילו מתל אביב ליום אחד לראות מה זה, כי אנחנו, כמו שאתה יודע, כבוד השר, אנחנו המקור של הבשר הלבן. כאילו המאיליה זה הספקים של הזה, פה יש בית נחירה שהוא היחיד בארץ, שמוכרים פה את הספרה ומספקים לכל הכפר, לכל האזור. עכשיו, מבחינה תיירותית, אתה יודע, אנחנו יובשנו הרבה זמן, היינו אצל השר, אני לפניך פעמיים, שלוש, והיה לנו כמה הבטחות, לא התקיים שום דבר, הסיבה הייתה כביכול כמה תיירי חוץ מגיעים לפה, ולפי זה לתת כסף. ובשנתיים האחרונות, פה החבר שלי, אליאס, הוא גם מדריך תיירות ומדריך טיולים, ולפי מה שהבנתי, בשנתיים האחרונות רצו לתמוך מאוד בתיירות פנים. יש לנו הרבה מה לתת, כי בתקופה של החגים פה מגיעים אלפים באים לבקר, זה לא רק ביומיים של הפסטיבלים, אלא זה במשך חודש, אנשים מגיעים, עושים סיור שעתיים, שעה, שלוש, לא משנה. ועכשיו בתקופה האחרונה יש לנו הרבה צימרים, יש לנו פה באזור 8-9 חדרים, ועוד 2 זה בערך 15 חדרים באזור הזה מול המבצר, וגם בתוך הכפר יש הרבה חדרים, אנשים התחילו לבנות, ראו שזה משהו מביא גם פרנסה, ועוזר כאילו למשפחות להתקיים, ובצד השני של הכפר יש את הבית מלון שבונים אותו גם בסיוע של משרד התיירות. על זה צריך קצת דחיפה על מנת שאנחנו נוכל להמשיך ולהביא תיירים לכפר. יפה. אז קודם כל, תודה שהזמנתם. תמיד כיף לבוא לכאן. אני הגעתי פעם אחרונה קצת בלחץ. כן. הבטחתי לראש המועצה שאנחנו נבוא יותר רגוע, לראות, להתרשם ולראות איך אנחנו עובדים ביחד. האג'נדה של רק תיירות נכנסת, שהובילו אותה, היא אג'נדה נכונה וטובה, שצריך להכניס כסף למדינת ישראל, אבל יש גם תיירות פנים, ודווקא אני חושב שאי אפשר לבטל לגמרי תיירות פנים, כי תיירות פנים זה מוצר משלים. ותיירות פנים בסוף, ב-2019, הכניסה למשק 16 מיליארד שקל, רק תיירות פנים ב-2019, זאת אומרת שזה יוצר מקומות תעסוקה, במקומות האלה, נותן כלכלה, לא רק במרכז הארץ, אלא גם בפריפריה. והתיק הזה הוא כלכלי, ו-
והמטרה היא שהתייר יבוא, צריך לראות מה עושה, מה, מה, מה האג'נדה, מה המטרות שלכם, שהוא יבוא, יסתובב פה במסעדה, וילך, שזה מכובד, יהיו פה כמה מסעדות שיעבדו על הציר, או שאתם גם רוצים, כמו שהבנתי, שכן יש תוכנית שישארו לישון פה, ויש פה מלון ויש פה צימרים, אז אנחנו צריכים לבנות תוכנית, יש לנו את השעה, אנחנו יודעים לתת שעות חממה, או, אז יש לנו שעות חממה, אתם מכירים את השעות חממה? שעות ייעוץ, המשרד בסך 70 אלף שח, מממן, נכון? 70 אלף שח, 300 שעות, אתם תקבלו את השעות האלה, תקחו יועצי תיירות, הם יבנו את התוכנית, איך צריך להיראות, איך צריכה להיראות התיירות בכפר, המומחים שאתם בוחרים אגב, לא, אנחנו לא באים וקופים, הם באים ובוחרים את המומחים, ואז הם עושים מסלול לתייר, אם זה תייר מתוך ישראל, אם זה תייר מבחוץ, מה המסלול, הוא נגיד הגיע לאקו, אם הוא ממשיך, ואיך אנחנו משאירים אותו כמה ימים, כמה מקומות תעסוקה זה נותן לכם, כמה מסעדות צריכות להיפתח, כמה צימרים, כמה מלונות, יש פה דברים אותנטיים, דברים עתיקים, יש פה את הכנסייה, יש פה מריבות, ממה שאני הייתי ממש בקצה, ואנחנו, אני בטוח שאני גם אראה עוד היום. ואז אתם בונים, ואז יש לנו נוהל צטאפ, נוהל של משרד התיירות, אתם מגישים לנוהל, ואנחנו מאשרים תקציבים. המטרה היא לצאת לדרך ולהפוך אתכם למוקד תיירות. אתה אומר כבר שאנשים נמשכים ורוצים להגיע לפה, ויש פה תנועה, ואנחנו צריכים להגדיל את התנועה. והכי חשוב זה לתת כלכלה ופרנסה באזור. זה המהות התיירות, זה הכלכלה. צעד טוב. אז אני באתי עם הכוונות האלו, כמו שאמרתי, אני לא יודע מה היה לפני, מה יהיה אחרי, אני יודע מה אני יודע עכשיו, מה אנחנו רוצים לעשות. המטרה שלי לבנות בסיס, תשתית, תשתית תיירותית. קבענו יעד 20-30, 10 מיליון תיירים מחול, אבל כמובן גם המדינה שלנו מתפתחת. האוכלוסייה גדלה, וגם הישראלים רוצים גם לטייל ולהכיר את המדינה שלנו, לא כולם מכירים ומגיעים למקומות האלה. וזה הכיוון, אנחנו מחפשים תמיד שותפים טובים. ברגע שאנחנו רואים בכם שותפים ואנחנו יודעים שאתם יכולים גם לתת מענה לנהלים שיש לנו, אנחנו יוצאים לדרך. אני חושב שבכמה מילים בקצרה, זה הסיפור. אני צריך לציין גם שאנחנו כאילו שותפים באשכול גליל מערבי, ששם יש את העמותה שעכשיו מתחילה לעבוד. נכון, עכשיו חזרנו לשם. נכון, נגיד. אנחנו היינו על הפרק, כאילו אנחנו מוצבים שם במקום ראשון, איך להיות שותפים, גם אפקו, גם נהריה, גם מעלות. אתם חלק לא, אתם לא חלק מהמועצה, אתם מועצה נפרדת. מה זה? לא, אני חלק מה... אתם לא, כן, אנחנו לא... אנחנו חלק משכול גליל מערבי, שמונה שם 15 יישובים, זה אפקו, נהריה, ירקע, עכשיו הצטרפו חדש, כפר יסיף. אנחנו היינו בין הראשיים, ואנחנו מוצבים בתוכנית התיירות של ה... של האשכול, שם זה ייתן דחיפה, כאילו תייר צריך לבנות לו גם תוכנית שמעילה תהיה חלק ממנו, נגיד מגיע לאקו, נהריה לא משנה איך, שיעשה פה יומיים שלושה בתוך האזור, ואם צריך יוכל לישון במעילה מה טוב. אתה יודע, אחת הבעיות הייתה כאילו באשכול, שאין מקומות לינה, אז לקחו את הכל לחיפה, בינתיים אני מבין שגם באקו, גם במטה אשר, מתחילים לבנות חדרים לילה. אם מעילה יהיה לה, מעילה כפר כזה קטן, יהיה לו 40 חדרים, זה כבר נותן קצת מענה לתייר שיעשה את הסיבוב יום שלם או יומיים או לא שלושה. כי תייר, כמו שאתה מבין, שבא מבלה פה שעתיים, שלוש, באזור, זה לא עשה שום דבר. לא כלכלי ולא... רק מה שזה זבל פה, אז אני אמרתי. בעצם ככה. אני חושב שקודם כל מבחינת המלון צריך לראות מה הסיפור. יש כבר קרקע, יש מלון משולב. לא, זה כבר בנוי. זה כן, 40 זה עם החוק עידוד השקעות. אז כמה חדרים יש במלון? אני לא יודע. 22, אבל סוויטות. סוויטות, עכשיו 40 מטר. אז קודם כל זה חכם, כי אני אומר ש... צריך לבנות רמה שהיא תהיה רמה מספקת לתייר הישראלי. ברגע שהיא רמה מספקת לתייר הישראלי, כי התייר הישראלי גם משאיר הרבה כסף. כן. יותר מהצלינים. אבל כשכבר יש משהו ברמה, אז גם זה מתמלא באמצע שבוע, כמובן עם הצלינים ועם כל אחד אחר.
אז יש לכם עוד קרקעות עם ייעוד מלונאי, או שזה רק... בינתיים לא, אבל אנחנו מה שהולכים לעשות עכשיו שלנו, אנחנו בונים על תוכנית כוללנית של כל הכפר, שזה חסר לנו, ואנחנו תקועים בכל התוכניות איך לפתח בגלל שאין לנו את התוכנית הזו, אבל לפי מה שהבנתי, או שיש לנו הבטחה, עד סוף השנה תקציבו אותנו בתוכנית כוללנית, ואז בתוך התוכנית הזו בטוח יהיה שם מקום גם למלונות, גם לחדרים, גם הרבה אטרקציות. תתקשו על זה? לא, זה בטוח. כן, וגם... אפילו בחלק הראשון אנחנו הצבנו שם הרבה מקומות של גם מסעדות וגם הרבה אטרקציות בתוך התוכנית הראשונית, שכאילו יכול להיות שיתנו לנו לתכנן עכשיו בקרוב איזה מתחם שיעזור לנו בשנה הבאה לא לחכות עד כוללנית. אני מקווה שזה יצא לפועל תוך שנה, שנה וחצי. זה עוד תיירותי. מתחם שכולל מגורים ותיירות. תרשי לי רק, אדוני השר. אליאס הוא גם כאילו ראש הוועדה של התיירות. אני גם הכנתי חומר כתוב, אתם תקחו את זה איתכם. רק קצת היסטוריה, מה שהתחיל חתם. הכפר שלנו עובד על תיירות פנים יותר מ-20 שנה. אני אומר בעצם שנה כשהתחלנו בפסטיבלי הזית אז, למשך 8 שנים, בשותפות של אלפים. אחר כך עברנו לפסטיבל היעל, ואחר כך עברנו לפסטיבל הקריסמס, שזהו אירוע, התחיל להיות כבר כמה שנים רבות, התחיל להיות אירוע ארצי בשותפות של אלפים. למרות בשנת ה-21, למרות הקורונה, לא עשינו את הפסטיבל, אבל הגיעו אלפים. אפילו קציני המשטרה, תפשו את הראש בידיים, אמרו מה אתם עושים שלנו, מבלבלים אותנו. חוץ מזה, בנושא האטרקציות, יש לנו 1001 דברים. קודם כל, אולי נזרוק מבט אחד. כפר מעיליה, ההתיישבות באזור הזה, קיימת כבר 7,500 לפני הספירה. השם מעיליה, אלות בעלות, בא בספר המקרא, ברית הישנה, מלכים א', 4 והלאה. אז בעלות או עלות בכל הסורים. יש בלי קריצות. בלי קריצות היא בחורה אחת. האטרקציות. לפי רשות העתיקות, לפי שאתם אומרים שכפר מעיליה העשיר ביותר מבחינה ארכיאולוגית. איפה שחפרים מגלים משהו. מה שטוב בנושא הזה בעניין של מודעות. הרבה צעירים שחוזרים להיסטוריה שלהם ומחפשים את העתיקות אפילו מתחת לבתים. הוא הזכיר שם רצפת פסיפה של כנסייה בזד בני 50. בחור אחד פנה שני חדרים, פנה אותם בתוך הבית. אמרה, פה יש משהו, בוא תחפרו. והתחיל להיות לו כן אטרקציה אחרת. יש עכשיו אטרקציה אחרת, חדשה יחסית, סרט דר בסיס, אתם תעברו. דיר עזים. דיר עזים בשטח של כמעט 400 מטר מרובעים. בנייה ענקית מצוינת, נהדרת. גילו שם בית בד, שעדיין לא בטוח לתיירות, אבל... לפי רשות העתיקות, עוד לא ראו כזה דבר. רשות העתיקות מעורבת פה? חזק? כן, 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 חזק. טוב, המסעדה שם. אז יש לנו הרבה אטרקציות. יש עכשיו דברים אחרים, אנחנו מדברים עכשיו על תוכניות, אני מאוד שמח את מה ששמעת, את העדות שלך לקראת העתיד שלנו. אבל יש לנו כמה דברים שצריכים אוטוטו טיפול, צריכים אוטוטו אקמול. משאבים, משאבים צריך. זה לא הרבה, זה גרושים. כמובן יש לי בו אותה. זה גרושים, באמת. אני אראה לך אחר כך בסיור שלנו את הקו הגוש, בסוג החלה. נגיע לזה, בטח. נגיע לזה. יש לנו שימור ושיקום של חומות, חלקים מהחומות אפילו, של המבצר הצלבני. יש לנו שביל תיירותי מפה עד בית הקברות, שהוא מקיף את הכפר בעצם דרך תיירותית, ככה שהאוטובוסים וה... על התיירים יחנו בחניון של בית הקברות ויעלו בדרך הזאת ויעשו את הסיבוב, וזה מקום חשוב מאוד. זה עניין של 200 מטר, לא משהו בגדול. הגשתם את זה מתישהו לתוכנית, או שזה עכשיו אתם מספרים? לא, אנחנו כאילו... דיברנו על זה הרבה פעמים, אבל... לא דיבר, אני אגיד לכם, פה אצלנו מה שיכול להיות טוב ולא טוב, כן, אבל אני מקווה שזה יהיה טוב, אנחנו מסודרים. אתם, כל הבקשות שלכם, של החניון, של השימור חומה, אתם מגישים לנועל, יש לנו נועל, נועל צטאפ, אתם מגישים לנו. עכשיו, אני יודע שבנועל יכול להיות בשנים הקודמות,
היה שאין לכם לינה, ואז אומרים אתם לא זה. אנחנו עכשיו ננסה להתעכל את זה, כי אני, אם יש פה מרכז תיירות, יש פה, אתה אומר, מגלים פה לצפות פסיפס, ואנשים יכולים להגיע לפה, וזה יכול להיות מסלול הצליינים. אנחנו בסוף צריכים להראות, הרי כל זה זה אטרקציה לאנשים שמגיעים. אנחנו צריכים להראות, אז אנחנו נצטרך בצטאפ להוכיח למה זה שווה, ויהיה דיון בתוך, בין המומחים. כן. אני מברך על הדברים הקטנים שיש לנו פה מאגר מים תת-קרקעי מהתקופה הביזנטית, משהו מדהים, בגודל של 10 על 10 בגובה של 4 מטר, עומד על 5 עמודים, חצוב בסלע, עובי התקרה 2 מטר, משהו מדהים. אין לנו את הזמן לפתח את זה, זה פשוט צריך כמה גרושים דרך מדרגות נורמליות, עברור וחשמל בפנים. עכשיו אני אגיד לכם, בשביל זה יש את היועץ, מה שאנחנו נותנים לכם את השעות, ייעוץ, זה כסף, 70,000 שקל. הוא בונה לכם את זה, איך מגישים את זה למשרד. ואז המשרד בא, ברגע שהיועץ עושה, בונה את זה, והוא מגיש, אז המשרד לא יכול להגיד, כי בסוף לא אני מחליט שר, הלוואי, אבל זה טוב שהמדינה מבטאת שהשר מחליט למה, לאן לחלק. יש אנשי מקצוע, יושבים אנשי מקצוע, בא יועץ שהוא גם יש מקצוע, ומשכנע אותם למה צריך לתת כסף. אני אומר שבאג'נדה, אני כשר יודע להוביל אג'נדה, לשנות קצת לפה, אם לא נגעו בתיירות פנים, אז אני כן חושב שאנחנו כן ניגע בתיירות פנים, כי זה מוצר משלים לתיירות חוץ. אז ככה זה עובד, ואנחנו נשתדל. כן, תיירות פנים, אדוני השר, הפכה גם כן להיות חלק מהמועצה. ברור, זה משלים. הוא דיבר על בית מלון של 22 חדרים, יש לנו מלונית של 10 חדרים, ויש לנו 16 צימרים בכפר. אז מצוין, יש לך כבר. יש לך יותר כבר. אז אני אומר, בגלל זה היועץ בא ואומר, יש פה עכשיו את המלונת הזה, ויש פה עוד 50 צימרים. סתם אני אומר. ואז זה מספר. לא ינווט אותם. בדיוק. תנועה של תיירים ישראלים מקומיים כל השבוע, לא כל השבוע, יש לנו. מצוין, אני אומר, אני שמעתי על המקום. והמקום דווקא הוא מצלצל בו מבחינת הזה, גם הישראלים מחפשים לאן להגיע, לבן אדם מאוד חשוב הגיע. טוב, אני יכול להעביר לך. תעביר פה את הצוות. אם אתה רוצה עוד אתם, בכיף. אז בסוף לגמרי. בואו נסכם ברמה פרקטית. אני, כמו שאמרתי, דיברתי ראש המועצה, אמרתי שאנחנו באים, אנחנו עושים אפילו קצר, אנחנו באים, אנחנו מתרשמים עוד מהמקום. אתם תיקחו, יש פה את הצוות המקצועי, יש פה את הרגשת של המנכ״ל ואת הרשמות השאלים. יגידו לכם בדיוק איך מתנהלים בשביל לקבל את השעות ייעוץ. לוקחים את השעות ייעוץ, בונים תוכנית, והם מתחילים לגשת לצטאפ, אגב לא לחכות. אני, האינטרס שלי זה תיירות למדינת ישראל. עכשיו אם אני מתעכב, אני מעביר את הכדור לידיים שלכם, נותן לכם אותו על מגש, בואו תיקחו את המגש הזה, תתחילו לעשות. עכשיו, אי אפשר עכשיו, המשרד פשוט לא יכול להחליט עכשיו לתת לכם חניין או זה, יש נהלים. אבל זה לא צריך לחכות 10 שנים, זה יכול להיות שנה הבאה, השנה ב-22 אפילו, אם אתם תעבדו מהר. וזהו, ונקצה את הכסף שצריך.
ונרוץ עכשיו. אז אני צריך להיות קצת קשר עם שניכם? כן, אנחנו נגיד את האנשים שלכם. נתחיל לעבוד בשבילם. פחות, אני פחות אוהב, בכלל אני ביקורי מוח. רק באים, קבענו 1, 2, 3, נתנו לכם, מתחילים לעבוד. בסדר, חשוב מאוד. מה שלי חשוב, ופה אני אגיד... ופה אני גם בכובע של הממשלה, הממשלה שלנו, כן? אנחנו לא... אנחנו ממשלה של כולם. חבר'ה, תתכבדו, חבר'ה. תודה, תודה. אנחנו ממשלה של כולם. אנחנו לא מבדילים בין אף אחד. אני בכובע שלי בממשלה אחראי על תיירות, ואנחנו רואים את האינטרס של התיירות. אם אנחנו מדברים על כל דבר אחר, אם זה חינוך, אם זה תגיד, תדעו תמיד שיש לכם כתובת, שתמיד יכולים לפנות, אנחנו באים לייצג את כל תושבי מדינת ישראל, כל האזרחים. אני חייב להגיד דבר אחד. תשאיר עכשיו, אני במעיליה, אבל אני מדבר בכובע של יש עתיד. כבוד השר וכל היועצים כבר שעה כמעט במעיליה, אפילו לא אמרו יש עתיד. מדברים רק על אנחנו ביחד ולא מבדילים בין אף אחד. אנחנו מודים לך ראש המועצה וכל הצוות במועצה על רוח השר. אני רוצה שבאמת שיתוף פעולה יהיה בין המועצה לשר. השר התאהב במעיליה ממבט ראשון ואנחנו התאהבנו בשר. אני ויש הרבה אנשים שאנחנו בקשר טוב עם השר והיועצים נותנים לנו כל הכבוד וכל הזמן והסבלנות. הם רוצים לקדם דברים במעיליה. זאת השנה שלנו בממשלה הזאת. אנחנו נשמח לשתף פעולה, יואל. אני מקווה שנפתיע את כולם. כמו שאמרת, את כולם אנחנו לא מבדילים. ובסוף טובת מעיליה. מה זה למה תתקן? טובת מעיליה. תפתיע בכיוון הטוב, לא תפתיע בכיוון הרע. הפתעה זה רק דברים טובים. לא, זה לא תמיד. אני אומר לך, אנחנו מצפים מאוד מכל הצוות שבאמת נזכור את הביקור הזה בשנים כאילו קדימה. נתחיל לראות שיש קבלות. אני כבר רוצה לראות את הביקור הבא, כבר ברמה שאני בא לפה ואנחנו משחררים כבר פרויקטים. עכשיו, כמו שאמרנו, אנחנו ממש לא צריך לחכות, בסדר? מגישים, לוקחים שעות, לוקחים יועץ ומתחילים לגשת. וצריך לראות, ופה מריאן, את יכולה להגיד לנו, לוח זמנים שהם יכולים להגיש לצטאפ של השנה. הרי מדברים פה על באמת לא פרויקטים בומבסים, זה פרויקטים שזה. לא, יש פרויקט אחד שאולי, כן, כל פעם נבהלים ממנו, העניין של שימור המבצר. שימור המבצר זה יכול לעלות. עושים שיתוף פעולה, יש משרד... תמיד נבהלים את העניין הזה. נגב הגליל, מורשת. שימור עתיקות, לוקחים כמה משרדים ביחד, יודעים לשתף פעולה ועושים את זה, זה לא נבלים מפרויקטים, אז כמה ש... זה לא רק שימור, זה מצב מסוכן, זה... כן, זה גם, אבל קודם כל משמרים וזה אף... זה גם, אנחנו עוד פעם, כשמישהו יגיש, אנחנו צריכים להבין על מה מדובר, הכל חדש לנו פה. בסדר, אז כמו שאמרתי, אני לא יודע מה היה לפני, לא רוצה לדבר על אחרי, אני אומר מה שקיים עכשיו, אנחנו פותחים דף, זה דף של עבודה פרקטית, לא, זה באים ועושים, יש לנו גם אני מציב לעצמי יעדים, גם אתם תציבו לעצמכם יעדים. האם אנחנו צריכים לקבל תשובות עכשיו בכמה ימים הקרובים, האם יש סיכוי? שאני לא יודע איך זה עובד, החממה והיועצים וזה, אם יש סיכוי שאתם תספיקו כבר השנה להיכנס להגיש לצטה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אני לא יודע, יש אנשי מקצוע, מריאן בטוח יותר שומעים. אני אבקש מוואל ליצור איתם קשר וללוות איתם. מזוהל כיוף? כן. שהוא ילווה אתכם, כבר כתבתי לו, הוא ילווה אתכם, יסייע בפורמה. הרבה פעמים פה. כן, אבל... אבל הוא תמיד חסמו אותו, זה האמת. אז עכשיו יש לו את כל הדרך. לא, עכשיו הדרך פתוחה. ניסה לעזור הרבה פה. אבל חשוב הלוח זמן, בסדר? אז ליצור קשר פילי ומי. הוא ידבר איתכם, גם אני לקחתי את זה מסיבה לעצמי. אין שום דבר, בסדר. אנחנו נמצא קצת. לא, קודם כל...